שלום לכם מאזינות ומאזינים יקרים, וברוכים הבאים לפרק נוסף בסדרת הפודקאסט סודות הטבע לילדים, סדרה בה נגלה סודות מופלאים מעולם הטבע. אני אילנה דהן, אשת חינוך ותיקה, ומחברת הספר התנשמת המופנמת שבקרוב יצא לאור. אני מזמינה אתכם להצטרף אליי למסעות קסומים בעולם הטבע המסתורי. בכל פרק נגלה יחד פתרונות יצירתיים של הטבע לבעיות ואתגרים שאנחנו פוגשים בחיי היומיום. למידה מהטבע ושימוש ברעיונות שלו נקראת ביומימיקרי. היום נצא להרפתקה מעופפת במערת הטלפים. ההרפתקה הזאת תהיה בחושך, כי היום, 6/6, הוא יום העיוור. יודעים למה דווקא בתאריך הזה? כי ראייה 6/6 היא ראייה תקינה, וביום הזה אנחנו מגבירים את המודעות לאנשים עם עיוורון ולקויות ראייה. אז לשם הזדהות, נסו להאזין לחלק מהפרק בעיניים עצומות. אז מה הקשר לעטלף? ובכן, העטלף הוא לא עיוור, אבל הוא מומחה להתמצאות בחושך מוחלט, והוא שימש השראה לפיתוח עזרים לעיוורים וללקויי ראייה. העטלף נראה קצת כמו עכבר קטן, עם אוזניים ענקיות וכנפיים גדולות שנראות כמו מטריה עם אצבעות ארוכות. אבל רגע, הוא לא ציפור, אלא יונק מעופף. יש שני סוגי עטלפים, עטלפי פירות ועטלפי חרקים. עטלפי הפירות גדולים יותר מעטלפי החרקים, ויש להם חוש ריח מפותח מאוד. העיניים שלהם גדולות יחסית, והם רואים טוב יותר מעטלפי החרקים. ויש עוד הבדל, עטלפי החרקים ישנים שנת חורף, ועטלפי הפירות פעילים כל השנה. אז מה הם אוכלים? עטלפי פירות אוהבים פירות עסיסיים, עלים וצוף כמו דבורים, ועטלפי חרקים צדים חרקים וגם חיות קטנות. חלק מהם אוכלים גם דגים קטנים וצפרדעים, וכן יש גם עטלפי ערפד שמלקקים דם, אבל אל דאגה, הם לא נמצאים בארץ. כשהעטלפים מגיעים למקור מים כמו אגם או שלולית, הם מתיזים מים בעזרת הכנפיים ושותים תוך כדי תעופה. זה כמו סודה של עטלפים. אנחנו מתקרבים למערת העטלפים. נסו להתרגל לחושך. אני אעיר לכם את הדרך בפנס. אלה הציוצים והצקצוקים של עטלפי הפירות. אנחנו לא יכולים לשמוע את הצקצוקים של עטלפי החרקים, כי הם משמיעים קולות בתדר גבוה מדי לאוזן שלנו, אבל אל דאגה. הבאתי איתי מכשיר מיוחד שיכול לשנות את התדר של הקולות כדי שנוכל לשמוע. תסתכלו רגע למעלה על תקרת המערה, רואים משהו מוזר? נכון, הם תלויים הפוך, עם הרגליים למעלה והראש למטה. היי, לאן אתם בורחים? אתם פוחדים שהם יפלו עליכם? אין סיכוי. לעטלפים יש טריק מיוחד. כשהם נתלים, הגידים בכפות הרגליים שלהם ננעלים באופן טבעי, בלי טיפת מאמץ. זה כמו שהנעליים שלכם היו נדבקות מעצמן לתקרה, והייתם תלויים הפוך. אתם בטח שואלים את עצמכם, איך הם עושים קקי עם הראש למטה? אני יודעת שחשבתם על זה. ובכן, הם פשוט מסתובבים לרגע קט, כשהראש מופנה כלפי מעלה, ואוי ואבוי למי שנמצא ממש מתחת. שומעים? אלה עטלפי פירות שיוצאים מהמערה לחפש אוכל. קרוב לכאן יש מטש שסק ועצי מנגו בשלים. נראה לי שהם הולכים להכין לעצמם שק פירות עטלפי. ימי! היי, הנה ססי! עטלף חרקים חמוד. הוא יורד מהתקרה לכבודנו במעוף חגיגי. ססי אומר לנו שזה ממש מגניב לישון על התקרה. ככה הוא לא צריך להתאמץ לעוף כמו הציפורים שצריכות להשקיע הרבה כוח כשהן ממריאות מהאדמה. הוא פשוט משחרר את הנעילה של הרגליים, מפיל את עצמו ואף. ססי, תגיד לי, איך זה שאין לכם סחרחורת כשאתם תלויים עם הראש למטה כל כך הרבה זמן? הוא אומר שיש להם שסתומים מיוחדים בכלי אדם,
שמונעים מאדם לזרום יותר מדי למוח שהם תלויים הפוך. תלייה הפוכה בשביל הטלפים היא כמו עמידה זקופה בשביל בני האדם. הידעתם? הטלפי החרקים הם הטייסים האקרובטיים של עולם החיות. הם יכולים לעוף למעלה למטה לצדדים ולשנות זווית במהירות בזק. וכל זה בחושך מוחלט. תראו, ססי מדגים לנו חוצת חרקים. תראו איזה מעוף מרשים, אין סיכוי ליתושים. הוא צד אותם תוך כדי תעופה, בתיאבון ססי. אתם יודעים, האטלף הוא מדביר מעופף. הוא יכול לצוד כ-1200 יתושים בשעה אחת. אתם בטח שואלים איך הוא הצליח לראות את היתוש במערה החשוכה. ובכן, הטלף החרקים שולח קולות מיוחדים שהאוזניים שלנו, כמו שאמרתי, בכלל לא שומעות. ההד של הקולות האלה חוזר אליו כמו בומרנג מדויק. לשיטה הזאת קוראים סונר, או אקולוקציה, שזה בעברית איתור באמצעות הד. ככה הטלף יודע בדיוק איפה הקיר, איפה יש חרקים טעימים, מה הגודל שלהם, ואפילו מה המרחק בינו לבינם. זה כמו שהוא רואה דרך האוזניים. חלק מהקולות הטלפים משמיעים מהלשון, חלק מהגרון, ויש אפילו הטלף מאנפף, שמשמיע קולות מהאף כשיש לו אוכל בפה, בזמן התעופה. מעניין מה קורה כשיש לו אפצ'י. נראה שהאיתוש יבריח את היתוש. הידעתם? האטלף מזיז את הראש ואת האוזניים הגדולות שלו לכל הכיוונים, כדי לשמוע היכן בדיוק נמצאים החרקים. הוא יכול לסובב כל אוזן לכיוון אחר. ועוד דבר מעניין, האטלפים הם חיות מאוד חברותיות, הם חיים בקבוצות גדולות, נצמדים זה לזה כדי להתחמם, ומדברים זה עם זה בקולות מיוחדים, כמעט כמו שאתם מדברים עם החברים שלכם. יש קולות מיוחדים לחיזור, לתלונות, וגם כדי להגיד, אמא, אני רעב. אבל הכי מיוחד הוא הטלף הערפד. הטלפי הערפד מסרקים זה את זה, דואגים להטלפים חולים, ואפילו חולקים את האוכל שלהם מבני משפחה וחברים קרובים, שלא הצליחו למצוא מזון בעצמם. מי זו? זו בטי, הטלפת הפירות. תשמעו מה היא אומרת. היא מבקשת קצת שקט, כי היא רוצה להשמיע שירים בצקצוקים לתינוק שלה. איזו אמא חמודה. הידעתם? האטלף הקטן, הגור, נולד כבר עם שיני חלב. לא כדי לאכול, אלא כדי שהוא יוכל להיאחז היטב בפרווה של אמא כשהיא עפה. אבל כשהאטלפה כבר עייפה, היא משאירה את הגור במקום מסתור, במערה. בטי מספרת שיש מינים של הטלפים שהגורים לא נתלים על האם כל הזמן, אלא יוצרים חבורה של פעוטות, כמו גן ילדים של הטלפונים קטנים, בלי הגננת. ואיך אמא מזהה את הגור שלה בין כל הטלפונים? כמובן, לפי הקול המיוחד שלו. רגע, אני רוצה לשאול את בטי. בטי, איך זה שהטלפי חרקים והטלפי פירות חיים יחד באותן מערות, למרות שאתם שונים כל כך זה מזה? אתם יודעים מה היא אמרה? כולנו הטלפים, ואנחנו צריכים להסתדר, כי אין הרבה מקומות בטוחים להסתתר, אז אנחנו מצטופפים, כדי שיהיה מקום לכל הטלפים. בטי, זה ממש מרגש מה שאת אומרת. אם רק נלמד מכם מהטלפים, החיים שלנו יהיו הרבה יותר יפים. נחשו מה? לא רק הטלפים יכולים להשתמש באקולוקציה. ראיתי פעם סרטון על נער אמריקאי עיוור, שלימד את עצמו להתמצא באותה דרך. הוא מצקצק בלשון ממש כמו הטלף. הוא מקשיב להדים שחוזרים אליו. ככה הוא מצליח לזהות מכשולים וללכת בביטחון. הוא אפילו מצליח לרכוב על אופניים בלי עזרה. גם לי מתחשק לצקצק בלשון כמו הטלף. אני אצקצק לכם עכשיו מנגינה של שיר ילדים מוכר, ונראה אם תצליחו לנחש מה השיר. נו, עכשיו בטוח תדעו.
וכמובן, יונתן הקטן. חבר'ה, היה ממש כיף לבקר במערת העטלפים, אבל זכרו, אנחנו רק אורחים בביתם. העטלפים הם חיות בר, והמקום שלהם הוא בטבע. למרות שהם נראים חמודים, חשוב מאוד שלא ננסה לגעת בהם, או להפריע להם, כי הם יכולים להעביר מחלות. אז מה התועלת של העטלפים? הם מדבירים מזיקים כמו יתושים וחרקים אחרים, עוזרים בהאבקה של פרחים ומפיצים זרעים של פירות שעוזרים לצמחים חדשים לגדול, והם גם לימדו אותנו, בני האדם, איך להמציא טכנולוגיות חדשות שעוזרות לאנשים עם לקויות ראייה, ועל זה אני רוצה לספר לכם. חברה בריטית פיתחה מקל הליכה מיוחד לעיוורים, שנקרא אולטרה-קיין. המקל הזה שולח גלי קול בדיוק כמו העטלף. כשהגלים פוגשים מכשול כמו קיר או מדרגה, הם חוזרים למקל, והמקל רוטט או משמיע צפצוף קטן כדי להזהיר מהסכנה. ככל שמתקרבים יותר למכשול, כך המקל רוטט חזק יותר. וזה עוד לא הכל. יש גם צמידים אולטרסונים ושעונים שרוטטים על היד כשמתקרבים למכשול. ואפשר גם לחבר אותם לאפליקציית ניווט בטלפון, ממש כמו ווייז. וגם אצלנו בישראל חושבים על רעיונות ושיפורים למען העיוורים. מעצב ישראלי בשם יניב גלר תכנן עוד כשהיה סטודנט, עפודה חושית מיוחדת, שלובשים אותה והיא מזהירה מפני מכשולים. על בסיס הרעיון הזה, חברה בשם נאו-סנסורי יצרה עפודה שנקראת באז. יש בה 32 מנועים קטנים שרוטטים במקומות שונים על הגוף. למשל, אם יש מכשול מלפנים, הרטט תהיה בחלק הקדמי של העפודה. אם המכשול גבוה, הרטט תהיה בחלק העליון, וכך האדם שלובש אותה יודע בדיוק איך לזוז ולהימנע מהמכשול. היום עובדים על אותו עיקרון כדי לפתח אופניים אולטרסונים, כאלה שיאפשרו לרכוב בטוח גם ללא יכולת לראות. וזה עוד לא הכל. באוניברסיטת אילינוי בארצות הברית בנו רובוט שנקרא בטבוט, שמעופף ממש כמו עטלף. יש לו כנפיים גמישות, והוא יכול לעוף במסלולים מורכבים ולהתחמק ממכשולים. הרובוט הזה יכול להתמצא בחשיכה מוחלטת, ואולי בעתיד יעזור במשימות חילוץ והצלה. נו, איך אומרים? השמיים הם הגבול. אבל בעצם לא רק השמיים, גם המים. אפילו צוללות משתמשות בשיטה של העטלף. רוב הזמן הן נמצאות עמוק בים בחשיכה. אז איך הצוללת יודעת שיש סלע תת-ימי או צוללת אחרת בקרבתה? נכון, היא שולחת גלי קול חזקים במים שחוזרים אליה כהד. אבל חשוב לציין שלא רק העטלף משתמש בסונר, גם הדולפין למשל משתמש במערכת סונר משוכללת מאוד, אבל על זה נדבר כבר בפרק אחר. אז בפעם הבאה שאתם רואים עטלף אף בשמיים בלילה, תזכרו שהיצור הקטן והמיוחד הזה עזר למדענים ולמדעניות להמציא דברים מדהימים שעוזרים לאנשים בכל העולם. הנה ססי ובטי, הם באו להיפרד ולאחל לכם כל טוב, להתראות אלופים, ותודה שחשפתם אותנו לעולם העטלפים. כאן אנו מסיימים פרק נוסף בסדרת סודות הטבע לילדים. אני אילנה דהן, ותזכרו, הטבע הוא מאגר עצום של המצאות ורעיונות מבריקים, והוא תמיד כאן מחכה שנגלה אותו ונלמד ממנו עוד ועוד. המשיכו לחקור ולשמור על הטבע המופלא שלנו, ואל תשכחו להיכנס לקישורים המרתקים, אז להתראות בפרק הבא ובאתר שלנו.